איך אפשר להתחזק ולהגיע למצב שלא יתבייש מפני המלעיגים בעבודת השם? הזלזול מגיע גם מהמשפחה והחברים. בעיה ידועה שאדם כנוע לסביבה, חשוב לו מאוד מה שחושבים עליו, ולכן השולחן ערוך פותח את זה. בן תמה אומר, רבי יהודה בן תמה אומר, אהיה עסקן אמר. מה זה עסקן אמר? אומר הטור, לא לפחד מפני המלעיגים. גם הוא בא בהתחלת השולחן ערוך, אם כי השולחן ערוך, שם יש ארבע דברים הוא מסביר, רץ כצבי, קל כנשר, מכולם השולחן ערוך הביא רק זה. כי אם אדם מפחד מפני המלעיגים, אפשר לסגור את השולחן ערוך. אז אנשים, הם מחפשים למצוא חן בעיני אחרים. חסרה להם, איך קוראים לזה בעברית? עמידות. עמידות. איך אומרים עמידות באנגלית? מישהו יודע פה אנגלית? מה? איך? לא שומעים. אי? רזיליאנס, רזיליאנס. באנגלית זה נקרא רזיליאנס. זה עמידות בפני מצבים לא נוחים לאדם. אז אדם צריך לפתח רזיליאנס, עמידות, ולא לפחוד מפני המלעיגים. אמרתי, אחרת אפשר לסגור את השולחן ערוך. ואכן הוא אומר את זה בספר מסילת ישרים, בסוף הפרק החמישי, מפסידי הזהירות. זהירות זה לא לעשות עבירות. מפסידי הזהירות, המפסיד השלישי, החברה. חברת הטיפשים והחוטים. ורועה כסילים ירועה. כלומר, אם הוא מתרועע עם טיפשים, הוא נעשה בעצמו רעוע. גם הרמב"ם בהלכות דעות פרק ו', דרכו של אדם יהיה נמשך אחריו וחבריו וכולו, שנאמר הולכת חכמים יחכם ורואה כסינים ירועה. לכן התורה ציוותה להידבק עם צדיקים. כי הנה אנחנו רואים פעמים רבות, מסילת ישרים, אפילו אחר שנתעמת אצל אדם חובת העבודה והזהירות בה, יתרפא רפוי ממנה, או יעבור על איזה דברים ממנה, כדי שלא יגלו, ילעגו עליו חבריו, או כדי להתערב עמהם. להיות מקובל חברתית. הוא מה ששלמה מזהיר ואומר, ואם שונים, אל תתערב. אנשים ששונים, לא שונים במובן שהוא, זה קבוצה אחרת, שונים מהתורה. אל תתערב. כי אם יאמר לך, וכי אם יאמר לך אדם, לעולם תדע תורה של אדם מעורבת עם הבריות. אבל אתה אמור לו. במה דברים אמורים? בבני אדם שעושים מעשה אדם, אבל לא בבני אדם שעושים מעשה בהמה. זה ביטוי חריף מאוד של זלזול, עוד נחזור על זה. ושלמה מזהיר עוד, לך מנגד לאיש כסיל, ודוד המלך אמר, אשרי איש אשר לא הלך בצעת רשעים, בדרך חטאים לא עמד, שב לעצים לא ישב. וכבר פירשו זה לשונם, אם הלך סופו לעמוד, אם עמד סופו לשב. ואומר, לא ישבתי מתי שב. ואם מתי שב הולכים בדרכי שב,
ואם נעלמים לא אבוא. עושים בסתר דבריהם. שנאתי כעל מרעים. אין לו לאדם אלא להתאר לנקות עצמו, למנוע רגליו מדרכי המון השקועים באבלי הזמן. ישיב רגליו אל חצרות השם ולמשכנותיו. כמו שדוד עצמו מסיים ואומר, הרחץ בניקיון את כפיו וסובבה את מזבחה שלו. כלומר, כיוון שאדם מכיר את עצמו, שאין לו עמידות, אז הוא צריך לתפוס מרחק מאותה חברה. זה הכל. אבל אהבת ישראל, זה לא קשור לאהבת ישראל. הספר המפורסם, הסנגוריה במשנתו של הרב קוק, שכתב הרב אפרתי, שהיה רב חרדי, אבל הלך אצל הרב ציודה, שאל אותו הרבה שאלות, כתב על זה ספר, הספר הזה נכון, אז הוא מחלק 4 חלוקות. קשר עם כלל ישראל, של יחידי יחידים, ושלנו אנשים הרגילים, ב', קשר נפשי וקשר מעשי. קשר נפשי בלב אוהב את כולם, קשר מעשי מבלה איתם. יחידי יחידים יכולים גם קשר, יכולים וחייבים, גם קשר נפשי וגם קשר מעשי. אנחנו קשר נפשי כן, קשר מעשי לא, כי אנחנו מושפעים. אולי הם יהיו מושפעים? זה לא הולך ככה. כלי טמא, כלי טהור, נוגעים זה בזה, הטמא נעשה טהור ולא... הטהור נעשה טמא ולא טמא טהור, אלא אם כן הטהור זה מקווה. אז מקווה זה יחידי יחידים. אנחנו לא בדרגת מקווה, אז אתה בורח. כן, אני בורח. צריך להתמודד? לא צריך להתמודד. מה זה להתמודד? זה מילה נקייה לומר לחטוא. כמו הסיפור הידוע שאמר ארנב לשאר ארנבים. למה אתם בורחים מהשואלים שמה יאכלו אתכם? לא צריך לברוח, צריך להתמודד. אני הולך אליהם לדבר איתם ולתקן אותם מבפנים. אמרו לו, כן, מבפנים. מה, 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 מה זה להתמודד? הרי הוא יודע שהוא ייפול. אלא אם כן הוא בדרגת מקווה. אז זה לא אנחנו. ונביא, נביא אין לו ברירה, זה פקודה. אבל גם הנביאים לא היו שבעי רצון. ירמיהו, מי ייתן מלון אורחים במדבר, כי כולם איזה עצרת בוגדים. אבל אין לי ברירה, אני חייב לנבא. אז הוא מנבא. הנביא אומר, כולנו חטאנו, רש"י, אפילו הנביאים. כלומר, גם הנביאים, עם כל גדלותם, בגלל המגע התכוף עם אנשים מקולקלים, גם הם התקלקלו. אפילו הנביאים, קצת פירור כמובן. אפילו הנביאים. אז צריך לתפוס מרחק. ואם יהיה רע לו, שימצא בחברת מי שילג עליו. מה נעשה? הוא במעלית. אז הוא יקפוץ במעלית? או במשפחה? מה, הוא יחליף משפחה? או הוא בצבא? אז מה, הוא יחליף צבא? ילך לצבא בריטי? כאילו שם יותר טוב? מה יכול לעשות? הוא לקוד. אם יהיה רע, לא, שימצא בחברת מי שילג עליו, לא ישית ליבו אל הלג הזה. ההוא, עד רבה, ילעג על מלעיגיו ויבזם. האם ילעג בפה מלא, או ילעג בלב, הוא לא מפרט, ויחשוב בדעתו. כי לולא היה לו להרוויח ממון הרבה, היה מניח מה שהיה צריך לזה, מפני שחבריו שלו, מפני חבריו שלו ילעגו, הוא מוצא מטבעות זהב. קילו זהב
200,000 שקל, 150,000 שקל. הוא מצא קילו זהב, זה כזה, בבוץ, מרים, מתלכלך, צוחקים עליו. תצחקו, לא אכפת לו. כל שכן שלו ירצה לאבד נשמתו מפני לעג. אבל דרך זה הזהירו זכרונו לברכה, ואז כאן אמר, לעשות רצון אביך שבשמיים. ודוד אמר, ודברה בעדותיך נגד מלאכים ולא אבוש, שאף על פי שרוב המלאכים, הסכם בדיבורם בדברי גדולות והנאות. קניתי יכטה, קניתי וילה, החלפתי אוטו. למה החלפת אוטו? המאפרה הייתה מלאה, וכן הלאה. אז הם מדברים דברי גדולות ונאות. ודוד, שהיה גם כן מלך, לכאורה תהיה לו לחרפה, אם ביותו בחברתם, יהוא מדבר בדברי מוסר ותורה, תחת ספרו מן הגדולות ומתענוגות בני אדם כמוהם. הנה לא יחרש לזה כלל, ולא היה נפתה בהבלים האלה. אחרי שכבר השיג האמת, אלא מפרש ואומר, ואדברה בעדותיך נגד מלאכים ולא אבוש. וישעיהו כמו כן אמר, על כן שמתי פניי כחלמיש, ועדה כי לא אבוש. כלומר לך תחילה, צריך להתרחק כמה שאפשר מאותם האנשים. אבל אם לא יכולת אנוס, צריך לא לשים לב. ודרבה, לבזות מסכנים האנשים האלה. לבזות בפה, לא בפה. יכול להיות גם לבזות בפה. עכשיו, כלומר, זו עמדה לא של קנייה, אלא אתה תוקף אותי, ואני תוקף אותך בחזרה. אם אדם הוא לא ברח, היא להתקוף. אז הוא יספוג את העלבון. אז מה יש אם אדם סופג עלבונות? מה קרה? איפה כתוב שאסור לספוג עלבונות? כתוב שאסור להעליב. אבל אין איסור לספוג עלבון. שימי בן גרה, היה מסכל ומקלל על החומה, אמר אבישי בן צרויה, אני אוריד את הראש לכלב המת הזה. אמר דוד, השם אמר לו כלל, שיקלל אותי. לא נורא, מגיע לי כנראה שיקללו אותי. אז גיללו. אבל שם טוב, היה אומר, ש... הרי אדם לפעמים עושה עבירות, ועם כל התשובה ועם הכל, הוא צריך ייסורים. הייסורים הכי טובים זה עלבונות. אין בהם ביטול תורה, אין בהם ביטול תפילה, אין בהם הוצאה כספית. קומפקט ונקי, כוחו. היה אומר לתלמידים, תתפללו, כל בוקר שיעליבו אתכם. בימינו אין צורך, גם בלי שהם מתפללים, זה מגיע. תתפללו שיעליבו אתכם. שמו על הקיר עלבונות על הרב שטיינמן, פשקווילים. שטיינמן שווה שטן מין. זה הכל, רק זה. הוא שטן ומין. אמר, יודעים מי כתב את זה? כן, תביאו לו כסף. למה? כי יש לי עוונות, אבל אין לי כוח בגיל שלי סיגופים. אני זקן, סיגופים, לא לאכול, לא לישון. הוא מסדר לי כפרה לעוונות. קחו כסף, תשלמו לו. אז מה בכך אם אדם סופג עלבונות? אלא אדם לא אוהב לספוג עלבונות. איך קוראים לתכונה הזאת שאדם לא אוהב לספוג עלבונות? גאווה.
או במבטא אשכנזי, גייבה, גייבה. אז הוא לא רוצה לספוג עלבונות, יש לו גייבה. אבל זה מידה רעה, גאווה. אז הוא ספג עלבונות. אז מה קרה בדבר הזה? מה, אז אני סמרטוט, אני לא אשיב? תשיב, ילעג על המליגים ויבזם. לפעמים, כשזה ברבים, זה משהו אחר. כי הוא לא מבזה אותך, הוא מבזה את התורה. אז אתה חייב לענות. אין ברירה. יש אנשים שהם מומחים לבזות. קוראים לזה עיתונאים. מבזים ומבזים ומבזים. זה לא נגמר. אז אם אחד מדבר איתי ברדיו, מדבר בנימוס, לא מסכים, שואל בידידות, אני עונה בידידות ואהבה. אם הוא מעליב את התורה, אני יורה בחזרה. אני גם יודע לראות כשצריך. אז הוא נבוך, הוא לא יודע מה לעשות עם עצמו. כי הוא רגיל שחוטפים מכות, ותמיד אדם מתנצל. לא נכון, לא, איזה לא, נו, ואיזה לא. אני עונה לו, חיכיתי שתאמר את זה. לא, למה חיכית? חיכיתי, תמיד אומרים את השטות הזאת. לא הבנתי למה לא אמרת עד עכשיו, אני לא יודע. אתה באמת לא יודע שזה שטות? אני שואל אותך. אתה לא מבין שזה לא, מה זה? אבל אני עונה לו. לפעמים הוא אומר זה, אני אומר, יופי, תודה רבה. לא, למה תודה רבה? כי אתה מדבר לא לעניין. ומי שמדבר לא לעניין, סימן, שאין לו מה לומר לעניין. זה תודה רבה, יישר כוח. מה, וזה, הוא מבזה, אז צריך לענות. לא אותי, מה אותי? הוא מבזה את זה. את התורה. אז אני עונה, וכן הלאה. ואחד אמרתי לו, הוא אומר, הוא לא היה שבע רצון מה שאמרתי. אמרתי, אתה ודאי יודע מה אמר ג'ון סטוארט מיל על חופש הדיבור. הוא אומר, תזכיר לי. הוא לא יודע מה הוא אמר. תזכיר, אתה לא יודע מה הוא אמר על חופש הדיבור? ואתה תזכיר לי. אז אני מזכיר לו. אז זה משהו אחר. מבזים, אז צריך לענות. אבל אם הוא מבזה אותך, אז מה יש? אז אפשר לספוג את העלבון. אמנם זה לא מה שאומר פה הרמח"ל. הרמח"ל אומר, ילעג על מליגיו ויבזם. אבל אמרתי, בפה או במחשבה? אני לא יודע. אחר כך הוא אומר, ויחשוב בדעתו. גם זה יחשוב בדעתו. אז זה לא יחשוב בדעתו. יאמר, אני, זה לא משנה. אם כן, כאדם שאין לו עמידות, ובישיבת נוברדוק, למדו במיוחד עמידות ללבונות. כי בלי זה אי אפשר, בחורים צעירים, ובגיל, לא יודע, 16-14, אתה תלך לתחנה הרכבת של הגויים ברוסיה, ובאמצע התחנה, בתוך ההמון, אתה מתפלל מנחה. וצוחקים עליך, לא אכפת לך. אתה הולך ברחוב, מתגלגל ברפש, וכולם אומרים, טיפס, שקט, שייגז, ייגז, תמשיך. אתה נכנס לחנות לחם, אפשר לקבל קילו מסמירים. טיפש, אידיוט. אל תשים לב. אתה הולך לתלמיד שיעור, לא יודע, כיתה א', אברהם היה אבא של יצחק או הבן של יצחק? ואז הילד צוחק עליך. תספוג את העלבונות. תעמוד ותאסוף כסף. לא בשביל ישיבה, בשבילך, אבל זה מבזה, מבזה, תתבזה וכולו. אז למדו עמידות.
אבל זה דבר קשה מאוד. אדם רגיל הוא לא יכול דבר כזה. אחד אמר פעם, אני צריך ללמוד עמידות. הלך בחצות לבית הקברות, שזה כבר פחד. וטבל במקווה שטובלים, יש חומרה להטביל את המתים לפני שקוברים. נכנס למקווה. הוא בפחד נורא שאפשר לתאר. נכנס לתוך המקווה. מרגיש על הראש. מישהו דורך נתקע בפחד, יצא, רץ וזה. למחרת, החברותא שלו אומר לו, אתה נראה מצווח. כן, אני פחדן, אני לא שווה. מה קרה? הלכתי למקווה, טבלתי, והיה שם כנראה מישהו מת, ששכחו או משהו. נתקפתי בפחד וברחתי, אבל החברו, לא נורא, לא נורא. לא צריך לקחת ללב דברים כאלה. גם לי זה ככה. הלכתי למקווה וטבלתי במקווה זה, והרגשתי מת מתחתיי וברחתי. אז אל תיקח ללב. זה קורה. ולמדו, אבל זה קשה מאוד לעמוד עד כדי כך. ולמעשה אין הרבה חסידים של נוברדוק. חוץ מרב אחד הקים ישיבת נוברדוק במרוקו. איך יצטרך לעשות את זה? אני לא יודע. זה לא נראה דומה. אמרו לי, אתה לא מכיר מרוקאים אם אתה אומר זה לא נראה דומה. טוב, בסדר, בסדר. בקיצור. לכן, אבל זה כבר עמידות גדולה מאוד. אז אם אדם מעליבים אותו, או, עכשיו, זה מן השמיים. עכשיו אני אלמד להיות עמיד. ואלבון יותר גדול, יותר גדול, וכן הלאה. אין מה לעשות, אדם ממלא תפקידים, מעליבים אותו. פוליטיקאים מעליבים אותו, כל אנשי ציבור מעליבים אותו מהבוקר עד הערב. אבל צריך לעמוד בזה, הוא רצה לשאול. הרב אמר שלא להיות מוכן לחטוף אלבונו זה גאווה. אבל יש סברה שאומרת שהאדם לא יכול להיות כאבן שאין לה הופכים. לא, זה לא סברה. אדם, מותר לאדם להיות כאבן שאין לה הופכים. אבל אם הוא רוצה להיות כאבן של ההופכים, עוד יותר טוב. זה נמצא בספר החינוך. מצווה, אולי שין למד חטא. אם מעליבים אותך, יש שלוש אפשרויות. אפשרות ראשונה, להעליב אותה בחזרה. מותר. זה לא איסור, אסור סתם להעליב. אם מעליבים אותי, עולה בחזרה. למה? אבן של ההופכים. ב' להחזיר את העלבון בחוכמה על המדבר. הוא מעליב אותך, אתה אידיוט, תראה. לא כולם כמוך. אתה רואה אחרים כמוך, אבל זה מטומטם בין אידיוט. נעים מאוד, משה בן חיים. וכן הלאה. אז הוא מחזיר את העלבון. והמדרגה הכי גבוהה, הנעלבים ואינם עולבים, שומעים חרפתם ואינם משיבים, עושים מאהבה ושמחים בייסורים, עליהם נאמר, אוהביו כצאת השמש בגבורתו. אתם יודעים, השמש, כמה עלבונות היא מקבלת. חם, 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 איזה השמש, חמה. אני חמה, כן. סוגר, מינוס 274 מעלות. סופגת אלבונות, קר, איפה השמש? הקר, 400 מעלות. השמש, היא מחממת, והכל, ואנשים מעליבים אותם, בלי סוף. קר היום, חם היום, יותר, אז זה שמש כזה, סטופ. כאילו מכוונים. מסעית בחניון, והיא לא נעלבת השמש, זה אוהביו, כשאת השמש, לא זוכר איפה ראיתי הפירוש הזה על השמש. אז זה המדרגה הגבוהה.
אבל שם טוב היה שולח למתנגדים שלו דרך תלמידיו התנהגויות עליו כדי לתת להם חומר להליב אותו. הוא עשה זה, הוא עשה זה, מה זה אלו אלבונות? אתה רוצה אלבון, נו? הרגשת חרפה בבוז זה הכוונה שאדם חושב שהוא לא שווה כלום. ודאי אדם לא צריך לחשוב שהוא לא שווה כלום. אבל פה זה לא שווה שווה כלום. מעליבים אותו, טיפשים מעליבים אותו, הוא לא לוקח בלב. מה, זהו, גמרנו כל השאלה. נו, אז אמרתי, לפעמים אין ברירה במשפחה, בצבא. בצבא כן יש ברירה ללכת להסדר, בהתיישבות כן יש... תלך להסדר. מה זה משנה? צבא זה חשבון של כל אחד. כל היחידות טובות, הסדר, לא הסדר, קרבי, לא קרבי. הכל טוב, כל אחד יבחר מה שהוא רוצה. נגמר. אמרתי לגור עם חילונים, לא אמרתי. זה קשר מעשי שכל יום תלך לבלות אצלם בבית. עכשיו, מה שנקרא שכן טוב, אבל לא בילוי ועלבונות ולהתקלקל. אלא לגור ודאי. גם בצבא, מי שפגיע, שילך ליחידה שיש רק דתיים. מי שלא, שלא. כשהייתי בצבא, הרבה, הייתי רק עם חילונים, כל המחלקה חילונים. כשהייתי נכנס לחדר, שתקו. אמרתי, מה קרה? אנחנו מדברים דברים לא בשבילך. אמרתי, זה גם לא בשביל ריבונו שלנו. ריבונו שלנו מסתדר. אמרו, לא, לא, לא רצו לפגוע. היינו נכנסים בחדר חדש, רציתי להיכנס, תישאר. נכנסו, מה עשיתם? הורדנו את התמונות. ידעו שהתמונות האלה זה לא צנוע בשבילי. הם הורידו את התמונות. לא אני. אני, אם אתה מוריד, מה אתה מתערב, אתה לבד? לא. הם הורידו. אז יש בצבא יש ידידות, אז יש התחשבות. גם במשפחה יש התחשבות. וכלו, לכן. אבל אין ברירה. אפילו לא ילכו לים, לא ילכו לבית מלון. מה יקרה אם לא ילכו לבית מלון? איפה כתוב בתורה צריך ללכת לבית מלון? מי ייתן לי מלון אורחים במדבר? כן, מלון אורחים במדבר זה איזה סלע יבש, כן. אז זה, או שילכו בלעדיך, או שלא ילכו. מה קרה? אז הם צריכים להחליט. אחדות משפחה זה לא בית מלון. אחדות משפחה זה אחד הוא ממצוקה, אז עוזרים לו. אחד הוא צריך עוזרים לו, וזה בילויים. לא צריך. מה זה ללכת לבית מלון? פעם היו מזמינים אותי לבית מלון. יש קבוצה, אתה תיתן שני שיעורים ומקבל מלון חינם. לי ואשתי וזה. עד שקראתי מאמר. שכתב רב בקיבוץ שלוחות, אני חושב, הרב של שלוחות, שזה מנהג רע, זה מנהג של עשירים. העשירים מבלים במלון, יש להם כסף, עניים בקושי יש להם מה לאכול, אז הרבנים, הם הולכים לשם, והם בזה תומכים בתרבות הקפיטליסטית, לא יודע מה. אמרתי, הוא צודק, לא הולך יותר. מזמינים אותי, אני לא הולך.
אלא אם כן זה דבר מיוחד. אני יודע מה, בשביל קצינים חייבים, קצינים מנושותיהם, או לפעמים בשביל רמים, זה מיוחד. רמים יותר קשה מקצינים מנושותיהם. בסדר, אם לא, אני לא הולך. ולא לא קרה לי כלום. אני לא הולך למלון. סתם בזבוז כסף. מה זה, אתה מקלקל. אתה לא מקלקל, כל אחד יעשה מה שהוא רוצה. אתה רוצה מלון, תלך למלון, הוא לא רוצה, תלך. מה זה, תמנון? בואו איתי, ידידים, חברים, למלון. מה? טוב, עד כאן היום.